אז ערב טוב לכולם. אני בוני מנור גוטפריד, מתאמת אתנה באיגוד הכדורעף. אני עדי מועל, מנהלת תוכניות הנערות בעמותת ערכים וספורט. ובאנו לדבר איתכם היום על תוכנית המנהיגות שאנחנו מובילות יחד בשותפות בשנים האחרונות. אז לפני כמעט 4 שנים, כשהתחלתי לכתוב את התוכנית, כל הזמן חשבתי על החוויה האישית שלי בתור ילדה, שנורא רצתה לשחק כדורסל, וזה היה מאוד לא פשוט. זכרתי את השיחות האינסופיות שלי עם הבנים במגרש, שאני מנסה לשכנע אותם שגם לי מגיע לשחק, את ההערות המזלזלות, את כל הפעמים שרדפתי אחרי מאמנים כדי לשכנע אותם שיסכימו לפתוח גם לנו קבוצה, כדי שגם לי ולחברות שלי יהיה איפה לשחק. השנים עברו ויש דברים שהשתפרו מאז, נפתחו עוד קבוצות, יש יותר ילדות שמשחקות, אבל עדיין כשאני מדברת עם ילדות, אני ממשיכה לשמוע את אותם סיפורים ואותם חוויות, ואני הבטחתי לעצמי שאני אעשה מה שאני יכולה, כדי שעבורן זה יהיה אחרת. ואני באמת מאמינה שעם הכלים הנכונים זה יכול להיות אחרת. כשפגשתי את עדי, היה לי ברור שהתוכנית היא הדבר הנכון. אני גדלתי בענף הכדורמים, ומגיל 12 ועד היום תמיד הרגשתי חלק מבית. כי למרות שלא תמיד הדברים היו אידיאליים, תמיד הרגשתי שיש לי מקום לחזור אליו. וזה מה שאנחנו רוצות בשביל הבנות. שתהיה להם אחות קטנה ואחות גדולה במועדון, והם ירגישו חלק. אנחנו נשמח אם תדמיינו איתנו ביחד את החזון שלנו. אז דמיינו לעצמכם עולם שבו ילדה מגיעה למגרש, בשכונה או בבית הספר, וראה אותו מלא בילדות כמוה, שמזמינות אותה לשחק איתן. דמיינו אותה עכשיו בבית הספר, מתווכחת עם החברות שלה, מי מהן תקבל את קלף הסופרגול של השחקנית האהובה עליהן. הן עכשיו מתכננות איך בערב הם ילכו לראות את משחק הליגה של הבנות הגדולות בבית ספר, ושם הן יושבות ומסתכלות עליהן ואומרות לעצמם, ככה בדיוק אני רוצה להיות כשאני אהיה גדולה. היום, כשאני שואלת ילדות איזה דמות מעוררת השראה אתן מכירות מעולם הספורט, כמעט תמיד הן אומרות שם של ספורטאי גבר. אם אני ממש אתעקש, הן ידעו להגיד שם של ספורטאית אחת בקושי. וזה לא שאין כאלה, יש, אבל הן כמעט ולא רואות אותן ולא שומעות עליהן בשום מקום. הנתון הזה הוא משמעותי במיוחד כשאנחנו יודעים שאחד החסמים המרכזיים שמונים ילדות לעסוק בספורט, הוא מחסור משמעותי בדמויות נשיות לחיקוי בעולם הספורט. כאלה שיתנו להם השראה, שיעזרו להם לפתח תחושת מסוגלות. זה מתחיל מגיל צעיר כשילדה מגיעה למגרש וכמעט לא רואה שם ילדות ונערות כמוה. היא רוצה להירשם לחוג, היא לוקחת פלייר ליד והיא רואה שם רק תמונות של בנים. היא כל הזמן שומעת שכשילד לא משחק טוב, אומרים לו שהוא משחק כמו בת. והמחמאה הכי גדולה שהיא יכולה לקבל זה שהיא משחקת כמו בן. אז בעצם אין לה שום הוכחה שהיא יכולה להיות גם ילדה וגם ספורטאית טובה. זה בטח לא עוזר שכשהיא פותחת את מדור הספורט, פחות מ-4% מהסיקור התקשורתי מוקדש לספורטאיות נשים. כשכבר היא תראה ספורטאית אישה, היא כנראה תשמע על קריירת הדוגמנות המצליחה שלה, על החבר המפורסם שלה. כמעט אף פעם לא יספרו לה שהיא ספורטאית ממש ממש טובה, אבל כל ההישגים המדהימים שהיא הביאה. אז איך אנחנו יכולים לצפות ממנה, אם רוב הילדות אפילו לא מכירות את בנות ה-16 שמשחקות איתן באותו מועדון, איך אנחנו יכולים לצפות מהן שהן יאמינו בעצמן שהן יכולות להיות ספורטאיות טובות? ודווקא את בנות ה-15 וה-16 האלה אנחנו רוצים איתנו בפרויקט. כי לא רק ספורטאיות גדולות יכולות להיות מנהיגות ומובילות, אלא דווקא הילדות האלה ממועדון בית הספר או מהאגודה המקומית. בנדורה מסביר שאחד הגורמים שהכי משפיעים עלינו לחקות התנהגות של דמות מסוימת היא מידת הדמיון שלנו אליה. עד כמה אני מזדהה איתה, עד כמה היא רלוונטית לחיים שלי. דווקא ילדה שלומדת מנערה ספורטאית ורואה את ההתמודדות היומיומית שלה עם הקשיים, היא ילדה שיהיה לה יותר סיכוי לפתח כישורים של משמעת עצמית ושל התמדה. יש לה הזדמנות לפתח איתה קשר ביומיומי בשפה שלה, וכנראה שתהיה לה הרבה יותר מוטיבציה להישאר בסופו של דבר בענף שלה. בשלב הזה הבנו שהפרויקט שלנו הוא פרויקט נחוץ וחשוב, והיה ברור לנו שאנחנו צריכים להכניס אותו לאגודות. אבל בלי השיתוף פעולה, בלי ההבנה של המועדונים בנחיצות של הפרויקט הזה, לא היינו יכולות בחיים להצליח. הרבה פעמים, כשהיינו נפגשות עם המאמנים במועדונים, השיחה שלנו הייתה נשמעת ככה. בוני, זה רעיון מצוין. אין לנו כסף. תקשיבי, עדי, אני השגתי כסף. מאיפה אני אביא אותם לסדנה? בקושי לאימונים אני מצליח להביא אותם. תראי, דיברתי עם הבנות, יש קבוצה מעולה, יש המון המון דברים שהן רוצות לדבר עליהם. לדבר? על מה יש להם לדבר? הם שחקניות כדורף, הם באו לשחק כדורף. על מה יש להם לדבר. ופה הבנו שיש פער. אז ניגשנו למועדונים לדבר עם המאמנים. הבנו שהם מדברים על דור מפונק, דור אגואיסטי, דור המסכים, שלא אכפת לו משום דבר חוץ מאשר על עצמו. הם אמרו שהבנות בקושי מצליחות להגיע להרכב או למשחק, והן נמצאות בצופים. ואז הבנו שאנחנו מדברות בדיוק על אותם הבעיות. פשוט במילים אחרות. אמרנו להם, קחו את הבנות האלה, המעולות, החכמות,
מובילות הדעה, אלה שמדריכות בתנועת הנוער, ותרתמו את היכולות שלהם בחזרה לכדורף, אם בהנהגה, בשיפוט או בגיוס של ילדות צעירות. לא תמיד זה קל להאמין בילדה, זה נכון. ובטוח שלילדה צעירה זה לא קל להאמין בעצמה. אבל אנחנו צריכים לעשות את זה, זה העבודה שלנו. לגרום לילדה להרגיש חלק מבית, לגרום לילדה להרגיש חלק מאגודה, שהיא משמעותית ונראית, כמו שאני אקח את הילד שלי בבית, ואני אתן לו תחושת שייכות, אני אתן לו תחושת אחריות. ילדות שאנחנו נשאיר במערכת, בתחושת מחויבות לקבוצה שלהם, הן ילדות שישארו לנערות ולנשים בוגרות בעולם הספורט. בתוך תוכנית המנהיגות, הילדות האלה, יחד עם המנחה שלהן, הן לומדות להכיר אחד את השנייה יותר טוב, הן לומדות לתמוך אחד בשנייה, הן לומדות לראות בעצמן מנהיגות ולהשפיע על ילדות צעירות יותר. אני אתן דוגמה קטנה ממקרה שהיה בשנה שעברה, כשאחת מקבוצות המנהיגות החליטה לארגן ערב הפנינג לילדות הצעירות בכיתה ה' במועדון. הם עשו שם יום של תחנות כדורף, ובסוף האירוע הזה הם ישבו ודיברו איתם על עצמן, על החוויה שלהן בספורט כספורטאיות צעירות. בדיוק שבוע אחר כך, כל הילדות האלה בכיתה ה' התייצבו במשחק של הנערות והגיעו לעודד. זאת הייתה הפעם הראשונה בתולדות המועדון שקבוצת הילדות באה לעודד את קבוצת הנערות. ומי שהכי התרגש שם היו הנערות עצמן. הם פתאום הבינו כמה האירוע הקטן הזה שהם חשבו עליו ויזמו אותו, כמה הוא השפיע על הילדות הצעירות האלה. ומי שתיארה את זה הכי טוב הייתה אחת מבוגרות התוכנית שאומרת, הדבר שהיה הכי משמעותי עבורי היה לפגוש את הבנות הצעירות ולדבר אליהם בגובה העיניים, להסביר להם שספורט זה לא רק לבנים ושיעשו את מה שהן אוהבות לעשות. אנחנו מובילות את הפרויקט הזה במועדונים במטרה שהוא יהפוך להיות חלק מתוכנית העבודה המקצועית, כמו מאמן כושר, כמו תזונאית. אבל לכל תהליך לוקח זמן. אחד המשפטים הכי נפוצים שאנחנו שומעות מנערות ספורטאיות בתוכנית בתחילת הדרך הם, מי אני? מי אני שאקרא לעצמי מנהיגה? והתשובה שלנו אליהן היא שמבחינתנו אתן כבר מנהיגות. עצם זה שבחרתם להיות פה על המגרש, עצם זה שיש פה ילדות צעירות שמסתכלות עליכם ונוסעות עליכם עיניים, כבר הופך אתכן לפורצות דרך. עכשיו השאלה היא, מה אתן תבחרו לעשות עם ההשפעה שיש לכם? תודה רבה.